אסור לקנא. כתוב שקנאת סופרים את הרבי חוכמה, אבל אסור לקנא. אבל מה לעשות שאני מקנא ברב אלישע? שהוא כל פעם זוכה להיות בבית המקדש, ולהיות בהר הבית, ולראות עין בעין את השכינה, וללמוד שם התורה, ולהתפלל עם כל החבורה, הצדיקה, הקדושה, המתוקה, שיושבת שם בהר בית השם. איך אפשר? לא לקנא. אנחנו מתפללים הקדוש ברוך הוא שישים אותנו את הקנאה הזאת. שגם אנחנו נוכל לעלות. שנזכה באמת להיות שם. בינתיים, עד אז, אם יש לנו זכות קצת להיות שותפים במפעל המתוק, מדהים, מאיר, משמח, גואל, אז איזה זכות יש לנו? אשריכם, אשר חלקכם.